יש גמור בבסרה, רוצה להעשיר יצפין, רוצה להחכים ידרים. סימונך שילכם בצופן, מנוירי בדורם. שילכם עם רמז על שפע גשמיס, רוצה להעשיר, שפע גשמיס, יצפין, צופן. רוצה להחכים על מנוירי, מנוירי זה עם סמל, את התוירה, גור ברוכניה. ידרים. אומר כך. עכשיו תקשיבו טוב. זה אף יועץ כלכלי לספר לכם את הסוד הזה. מי שרוצה לי את השיר, הם לא יודעים את הסוד הזה. פה כתוב ככה. רואה שזה ישעשר, יצפין. מה הפשט? יצפין הפשט שהתנלדו ושבח לשם מסבורך על מזוינוי. סוף מראה לא ישר, אתה רוצה להתעשר, אז תן תודה לקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב, מצופן זוב יעשו. צופן מרמז על כסף, גשמיס. אוי לכם בימין או בשמאל לא ישר וחובה. ידוע שימין זה דורם, בשמאל זה צופן. בשמאל לא ישר וחובה. כי בשכי זה, שיית נשבח מדוע על מה שנוסם ושמדבור הפרחמל ורויף חסודות, כי בברוכס יסקה לאושר, כי ברכס השם היא תעשיר. בקיצר, סגולה להשאירס, לעשות ברוכה כמו שצריך. אותו דבר בתוירה, לא יסלח כי מיידרים. אם אתה מועדה לקדוש ברוך היא על הדברים, הנקו לי ככה, מה שאתה מועדה, ייתן לך. אתה מועד על גשמיס, ייתן לך גשמיס. אתה מועד על תוירה, ייתן לך תוירה. כל מה, אם אדם מכיר תוירה, אז בואו נותן לו. יש בשלום משהו, משהו מאוד יפה במסכת פסוחים. הוא אומר, כתוב יועד על השם חסדוי, ונפלויסר לבני אדם. הוא מפרש ככה. בהתחלה הוא אומר חסדוי לשם יוחיד. אז הוא אומר נפלויסר לשם רבי. אם אדם מועד על הקדוש על חסד, הרגשבור כי ייתן להרב חסוד. יועד לשם חסדוי, אם אתה תועל מחסדוי, עוד נפלו איסוף, יהיה אחר כך נפלו איסוף. שבורך ייתן לך הרבה ונפלו איס. אחר כך. מה הנקודה? זה מאוד מובן בשכל, כי זה רוח העשר רוח, מידי כנגד מידי. אדם מכיר תועל, שבורך ייתן לך. אתה מועד לגשמי, אז ייתן לך גשמי, אתה מועד לרוח נעשי, אתה מועד לרוח נעשי.